טוב, יופי. הסיפורנו מתחיל, רבותיי, עם האיש המאוד מיוחד הזה שקוראים לו רמין מסגרלו. היה לפני 120 שנה, עד בערך ל-2005, אנחנו עכשיו נקפוץ, נעשה סלייד נוסף, ונקפוץ בכלל לעולם אחר בתוך הסיפור שלנו, ושתי הסיפורים התמזגו היום. אז תזכרו את ה-120 שנה, אופנה המשפחה הפרסית. לפני כמה מאות שנים התחילו שמועות לגבי הלוחמים הוויקינגים, שהם היו מחלימים מאוד מהר אחרי קרבות, ואז השמועות יצאו שהאנשים שלהם היו משתמשות בשרף ובקליפה מאיזשהו עץ בצפון בסקנדינביה שם. בין השמועות האלו, עד לפני 20 שנה, קבוצה של בתי חולים בסקנדינביה, מימנה משלחת של חוקרים ללכת ולחקור את השמועות האלה מסביב לעץ הזה שקוראים לו האשוכית הנורווגית בצפון פינדלנד. לא יודע למה נורווגית בצפון פינדלנד, אבל היערות הם בצפון פינדלנד. וכאשר החוקרים הגיעו לשם, הם ראו דברים משוגעים, כי העץ הזה חי 900 שנה. הוא חי במינוס 40 מעלות, איפה שבקטיריה לא שורדת, והם ראו שזה העץ היחידי על הפלנטה שאף פעם אין לו מחלות. חבר'ה, אין שום דבר בעולם שלנו שאין לו מחלות, פנגוס, נגיפים, משהו. העץ הזה שאתם רואים פה, אין לו מחלות והוא תמיד ירוק. זה שיגע את עולם המדע. הם התחילו לחקור אותו ואז הם מצאו שהוא מגן על עצמו מפני המינוס 40 מעלות, על ידי זה שיש לו מערכת הורדת נפיחויות ודלקות יותר חזקה מכל דבר אחר על הכדור שלנו, אנטי-אינפלמיישן ואנטי הורדת נפיחויות ודלקות, אני אומר את זה נכון, כמו וולטרן, כמו, אבל הדברים האלה יש בהם ריאלים, פה זה מערכת טהורה לגמרי. הדבר השני שהם מצאו זה שהוא לעולם אין לו מחלות, מכיוון שיש לו מערכת אנטי-מיקרובית, מאוד מאוד חזקה, היא מפרקת כל מיקרוב שמתקרב לדבר הזה. ואז הדבר הכי מעניין קרה, הם ראו שכששוברים לכל עץ אחר ענף, העץ מגדל ענף נוסף. העץ הזה שאתם רואים פה לא, הוא מגדל את אותו ענף כמו זיקית שחותכים לסממית שחותכים לתזנה והיא מגדלת עוד זנה. העץ הזה עושה את אותה פעולה, יש לו rejuvenation ability, ואז קרה הדבר הכי מדליק, הם לקחו את הענפים האלה לפינדלנד, והם שמו לב שגם על בטון, איפה שכל ענף אחר היה מתייבש ודיקומפוזס ומתקלה, פה הענפים האלו קרו שנים על הבטון, אז הם השתגעו, הם ראו שהענפים האלה על הבטון במשך שנים, שנתיים אם אני לא טועה, ממשיכים להיות ירוקים וחלק אפילו מצמיחים עלים. זה שיגע אותם, התחילו מחקר מאוד מסיבי, ואז מצאו שבעולם, מה שאנחנו קוראים לו הפיידונוטריאנט, עולם נוגדני החמצון מן הטבע, לא המסונטז, לדבר הזה יש יותר נוגדני חמצון מכל דבר שהם אי פעם נתקלו בו, ואז התחילו לעשות מחקרים. עכשיו רק כדי שתבינו, בהשוואה למה אנחנו מתקדמים, זה לא איזשהו עוד מוצר שאנחנו מדברים עליו היום, זה עליית מדרגה בעולם המדע, כמו שפעם פניצלין הפך לעולם שאנחנו מכירים את המדרגה הבאה, זה שינה לחלוטין את עולם הבריאות. אני אומר לכם, חבר'ה, אני פה בלי הסמכה אקדמית, אני לא מדען, אני לא רופא, להפך, אני בטח אחד האנשים הפחות אינטליגנט פה בתוך השיחה הזאת, אני משתף כאדם מבחוץ שחווה יחד עם המדענים, יחד עם בעלי, אני הייתי מעורב שנתיים וחצי במחקר הזה, ולכן הוא מרתק אותי. מכיוון שפה מצאו, אם אתם חושבים על האוכל הקיים שלנו היום, האוכל הקיים שלנו בנוי בחלוקה בנוגדני חמצון, שקוראים להם ליגננס. הליגננס זה כל נוגדני החמצון שאנחנו מכירים, מחולקים לחמש משפחות של ליגננס. העץ הזה יש לו שבעה ליגננס, יש לו שתי משפחות חדשות, אחד מהם זה HMR7, אם אני לא טועה, של נוגדני חמצון שהעולם עוד לא היה. עכשיו, כדי שנבין מה כן היה לנו עד היום, היה לנו אוכל, 5,000 עד 10,000 מיקרוגרם ל-100 מיל של מוצר, נוגדני חמצון. אחרי זה היה לנו את העולם היפה של שיווק רשתי, היה חזק בו, כל הפירות,
כל הפירות על, אסאי ברי, גוג'י ברי, נוני ברי, אלו ורה, מירנגה, ואני יכול עוד ועוד, והעולם הזה זה 20 עד 25 אלף מיקרוגרם של נוגדני חמצון ב-100 מיל של מוצר, אז כשאנחנו קידמנו מוצרים, הם מוצרים טובים, הם היו כמעט 15 אלף מיקרוגרם יותר ממה שהיה לבן אדם גישה מהחנות. אז כולנו קידמנו את השלב הבא של נוגדני חמצון. אחרי זה הגיע שמן CBD, שמן... חבר'ה, אני שומע... תודה. אחרי זה הגיע שמן CBD, שזה 170 אלף מיקרוגרם, נוגדני חמצון ב-100 מיל, וכמובן העולם לפני בערך 12-15 שנה מצא והתלבש על זרעי פשטן, שזה 301 אלף מיקרוגרם של נוגדני חמצון לגננים ב-100 מיל של מוצר. כשהם ראו את הדבר הזה, את השוחית הנורווגית, והבינו שיש לה 3.7 מיליון מיקרוגרם בכל 100 מיל של מוצר, זה הפך את המשחק. אנחנו היום מביאים אוכל חדש לאנושות. עכשיו, כדי להביא משהו לאנושות, כמו שאתם יודעים, צריך סטנדרטים, צריך חוקים, צריך בתי בריאות מאחוריך, אתה צריך human testing, בדיקות אנושיות, וזה לא תהליך פשוט. לכן ההחלטה של בית האופנה, תכף נגיע לסרט, ההחלטה הייתה להביא את זה כמה שיותר מהר לאנושות כנוגדן החמצון החזק ביותר, הזול ביותר והיחידי בעולם ללא חומרים משמרים, ואחרי זה לחקור את זה באוניברסיטאות ולהתחיל להתעסק בסטנדרטים ודברים לרפואות שונות. אבל אני אומר לכם שהעץ הזה שאתם רואים פה, העץ, לא החברה שלנו, העץ הזה הולך לשנות ב-20-30 שנה המון בעולם הרפואה. תיקחו את זה ממני, תזכרו את זה יום אחד, אולי תצחקו על הרגע הזה. לחזרה לסיפורנו. חבר'ה, כל המחקר הזה, במקום לקרוא, אנחנו יכולים לקרוא, חוקרים גילו כי עץ השוחית הנורווגית, אבל העץ, הסיפור שנתתי לכם הוא ממש מה שחוויתי, זה שיגע את עולם המדע. לפני 20 שנה, הם רצו פתרון מהעץ הזה לשים בקרמים, כדי לשים לחולי סרטן אור סופניים בסוף הדרך שלהם, לא כדי לרפות אותם, כדי להקל את המוות שלהם. ואז הם באמת לקחו, לא היה את היכולת לעשות מיצוי מתוך עץ בימים ההם, רק לפני 2.5-3 זה קיבלנו את היכולת המדעית לעשות מיצוי מעץ. עד אז יכלנו לעשות מיצוי מעלים, מפירות, מירקות, משורשים, אבל בקר מעץ זה כמו לעשות, לקחת 100 מוח עצם. אז את זה לא ידעו איך לקחת מיצוי של הברק של העץ, או ענפים. אז כל מה שהם עשו זה השתמשו בעוצמה של העץ הזה, שמו בתוך משחות, ועד היום בבתי חולים משתמשים במשחות, שיש בהם אלמנטים של השוחית הנורווגית, כי יש לה הורדת נפיחויות כל כך חזקה, ואנטי מיקרוב, אז זה גם מעלים בקטריה, גם מוריד את הנפיחות, מקל על כאבים. בכל אופן, הוא מספר את הסיפור הזה לרמין, הזה שהוא כתב את כל הפורמולציה, וזה שהוא השקיע את הבית שלו ואת כל מה שהיה להם בלפני 2.5 כדי לייצר פעם ראשונה אקסטרקט, מיצוי אמיתי של השוחית, ולראות אם זה עובד כמו שהוא חשב שזה עובד על המשפחה שלו ועל החיות בחווה. ולא רק שזה עבד, זה עבד עם flying colors, רמין שמע את זה, השתגע, אמר לו, תקשיב, אני אממן את הכל, את המחקרים ה-human trial, את המחקרים האנושיים, כי אנחנו בבית אופנה הזה, זה בית אופנה ירוק, לא עושים מחקרים על חיות, לא נוגעים בעצים של השוחית, כן, אנחנו רק בענפים מהרצפה, לא, גם באור אנחנו קונים מחוות שמשלמים 30% יותר כסף, כי הם לא ייגעו בחיות עד למוות טבעי, במוות טבעי הם ימכרו את האור, וחבר'ה זה בית אופנה ירוק, אז אין לנו את כל הדברים שיש בהם מה שקשור לרעלים, או זה המטרה שלנו, לנקות את האנושות מהרעלים הקיימים בחיינו, במיוחד על ידי חברות הפרמה, וכל מיני חברות שמעניין אותם כסף. בכל אופן, התחילו את הפרויקט, הביאו את משרד הבריאות הקנדי לתמוך בדבר הזה, וכמובן להעביר את כל האישורים, ולפני 14 חודשים, 15 חודש יצא לעולם, מעיין החיים, Fountain of Life, The One, קוראים לו The One בגלל שהוא במוצר אחד מאגד 3 פתרונות, גם נוגדן החמצון הטוב ביותר, החזק ביותר, היחידי ללא חומרים משמרים בשוק, גם אנטי-מיקרוביאל, שזה מוצרים נפרדים שאנחנו לוקחים, יוד, לא יודע מה, כל מיני כאלה, הורדה לבקטריה, והכי חשוב, אנטי-אינפלמטורי,
מוריד נפקויות ודלקות, פי עוצמות שאתם לא יותר מהגלוקוסמינים וכל מה שקיים היה בשוק. הדבר הזה נכנס לשוק, ומאז, תעביר לי סלייד בבקשה, מאז התחיל להיות כיף. למה? כי אין כיף יותר גדול מאשר לקבל תוצאות מאנשים שאתה מקדם מוצר, והם באים אליך כל יומיים, ואומרים לך, תשמע, זה לא יאמן מה שקורה. עכשיו, אתם יודעים, אני בחרתי בכוונה להתחיל בשיער, כי זה המיס הכי גדול בעולם. כל הספרים שלי תמיד אמרו לי, שיער לא גודל. התאים מתים, הוא לא גודל. אני מאמין, עד שהתחלתי, כמו שאמרו לי, לקחת שליש מהבקבוק הזה, ולשים אותו בתוך 200 מיל של שמפו ולחפוף כל יומיים. עכשיו, אני חופף, לי כבר היה כיפה קרח בימקה, ולא רק שזה היום כבר מתמלא, רואים עוד טיפה את ההבדל, אבל זה מתחיל להתמלות, כל השיער שלי התמלה ומתחיל להיות לי שחור, אני חוזר חזרה לאפור לבן, זה הזוי, צריך לראות מקרוב אותי. אבל תשימו לב מה זה עשה לכל כך הרבה אנשים אחרים, כמו שאתם רואים פה, יש לנו מצד ימין, זה בחורה אפריקאית מקניה ניירובי, הסתכלו 3 חודשים אחרי ותראו 4 חודשים אחרי איך השיער שלה נראה. אתם יכולים לקבל סיפורים אפילו מאייל שיושב איתנו פה בשיחה הזאת, ואולי יעלו אותו למצגת אחרי, דברים מדהימים בשיער, ואז, בוא נעבור סלייד בבקשה, ואז אתה מתחיל לקבל עוד ועוד דברים, וחבר'ה, שום דבר פה לא פוטושוטד ולא כל מיני כאלה, זה דברים שאני אישית מכיר את האנשים, אישית. אתם רואים פה שאנחנו למדנו שמעבר ללקחת 3 פעמים ביום 10 טיפות מתחת ללשון, כי זה שווה ערך לכמעט 4,000 תפוחים וכאלו, למדנו שבגלל היכולות החיצוניות שלו, אתה לוקח 2-3 טיפות 3 פעמים ביום ומורח על פציעה, כמו שאתם רואים פה, והנה התוצאה 3.5 שבועות אחרי. תשימו לב לפציעת ראש הזאת. תסתכלו פה על ה... אין לי את האחבר להראות לכם, כי אני לא שולט בפאורפוינט. סליחה, אנחנו נתמקצע. אבל שימו לב לפציעת רגל, נפל לו סלאב מתכת על הרגל, ותראו, זה פחות מחודש החלמה. מה יש לנו פה? 2 ליוני, 115 למאי, זה שבועיים. אם אני לא טועה, אם אני רואה נכון, יש פה בשבועיים, תראו איזה החלמה מפציעה קשה. אז מדהים לכל פציעה קיימת חיצונית, עוד דברים, בוא נעבר סלייד, אנחנו צריכים לקדם קצת את הקצב, זה עוד דבר שמשגע אותי. אתם יודעים, אנחנו מקדמים את מעיין החיים אך ורק כנוגדן החמצון הטוב ביותר על הפלנטה, הזול ביותר, היחידי ללא חומרים משמרים, אבל זהו. מעבר לזה אסור לנו לקדם אותו כשום דבר אחר, כי זה משהו. מה שאנשים שעדויות נותנים, זה עולם אחר, וזה כבר אנחנו. אז להבין בין הקליים, את ההבדל בין הקליים שלי, לספר לכם על מה אנשים שיתפו איתנו, אני חושב שזה היה יוסי, אם אני לא טועה, בן חיים, הוא ירד פה, כמו שאתם רואים, מ-474 ל-134, בתקופה לא ארוכה, נראה לי שבועיים, זה מדהים, חבר'ה, זה מדהים, הלוואי והאנשים אחרי זה אולי יספרו לכם את הסיפורים שלהם, בואו נעבור לעוד סלייד, אם תראו עוד כמה מהדברים שרק המוצר דגל שלנו, מעיין החיים יכול לעשות, זה בחורה שוודית, בשוודיה יש מגפה של פסוריאסיס, אנשים בגלל השמן של הדגים כנראה, או כל מיני, כל אחד יש לו את הנטרופטים פה, יגידו יותר טוב ממני, אבל זה לא נעים, פסוריאסיס קשה להיפטר ממנו, הוא בכל הגוף, לא רק בידיים, שימו לב מה קרה לבחורה הזאת, אחרי שבוע של שימוש חיצוני ושימוש פנימי של מעיין החיים, זה פשוט מדהים, תראו מצד ימין, גאוט, אני לא יודע איך אומרים גאוט בעברית, סליחה על העברית הקלוקלת שלי עם כולם, לא יודע איך אומרים גאוט, אבל אתם רואים פה את ההבדל 5 ימים אחרי, וכמובן לופוס, שזה סיפור מדהים, מה שקרה בסנט לושה בקריבים, שותפה שלי שקוראים לה ורנישה, היא הכניסה את מעיין החיים כמוני, כמו שאני הכנסתי אותו לישראל, לא אמרתי לאף אחד על שיווק רשתי, על עסקים, על כלום, רק נתתי ל-20 אנשים בקבוקים, וראיתי מה קורה. אותו דבר עשתה ורנישה, בסנט לושה יש מגפה של לופוס, לופוס בעברית אני חושב שזה זהבת, אם אני טועה אז שמישהו יתקן. זהבת. זהבת? לא צהבת, זה אני יודע בטוח, כי צהבת זה הפטייטיס. זהבת, מהמילה זאב. תודה, תודה. אז הזהבת הזאת זה מחלה מאוד לא נעימה, היא גם דרך הכבד לפי דעתי התקיפה, היא משכיבה אנשים במיטה לשנים, בכל אופן,
חצים, סליחה, שליש מהאי בסנט לושה, יש להם לופוס באיזושהי רמה. היום יש כמעט 50 אלף בקבוקים נכנסים לאי הזה, והתוצאות של, כמו שאתם רואים פה, האישה הזאת הייתה גמורה לגמרי מצד שמאל, וזאת היא מצד ימין, טוב, היום היא גם בכלל משולבת, כי היא גם מקדמת בעצמה ועוזרת לאנשים אחרים, אבל חבר'ה, עדויות מכאן עד אין ספור. אז אני מודה לכולם על ההקשבה, על הנוכחות, על השיתוף, ותחזרו למי שהביא אתכם למצגת הזאת, לפי דעתי נתן לכם מתנה, אז תודה רבה לכולם, ולילה טוב, מי שרוצה יכול להישאר, ביי. לילה טוב.